שלום לכולם. ברשותך, לרה, אני רוצה להגיד שתי משפטים. אני שומעת הרבה על האזיק האלקטרוני, אני רק רוצה להגיד לגבי זה שזה לא הפתרון, זה חלק קטן מהפתרון. אני מצטערת, אני סופר מתרגשת. אני חושבת שהכל אצלנו מתחיל קודם כל בחינוך. צריך הסברה בבתי ספר. כל בית ספר צריך לדעת, כל ילד צריך לדעת מה המשמעות של הלימוד בבית, למי ניתן לפנות כשצריך. ולאחר מכן, כשיש אלימות בבית, כשעובדים סוציאליים מעורבים, כשהרווחה מעורבת, כשהמשטרה מעורבת, אני צריכה שכן צריך לטפל. בסדר, תודה. כן צריך לטפל מעבר רק לשמוע ולהקשיב, אלא באמת להוציא את הגבר הפוגע מהבית, ולא את האישה למקלטים יחד עם הילדים. צריכים להרחיק את הגבר שפוגע, ולא את האישה מהבית, ולא את הילדים מהאזור הנוחות שלהם. ואני חושבת שכולם צריכים לפעול בשביל זה, שבאמת יבוא לנו הפתרון הזה, באמת כמו שצריך, כי אני יודעת שיש תקציבים, אני יודעת שההצעות חוק כן עולות, אני יודעת שיש כן מקומות שיכולים לטפל בזה, ואיפשהו זה עומד ונעצר באמצע ולא באמת פונים למקום הזה. אז אני אשמח, מי שתוכל לקדם את העניין הזה, אני גם בכיף אתן את היד שלי במה שאפשר לעזור. אנחנו צריכים לקדם את העניין הזה בדחיפות. תודה. ירגדו טרפה, נרצחה על ידי בעלה. יקטרינה סברדלוב, בת 70. ענת צברי, בת 48, נרצחה בבית על ידי נער בן 15. לוטי גנץ, בת 91. אליזבת קרדונה, בת 53, על ידי בן זוגה. מרגריטה קזיניק, בת 63. זובידה מנסור, בת 19, נרצחה על ידי אלמוני ביריה. חיה מלוק, בת 19. ונורה מלוק, אחותה, בת 21, על ידי אחיהם בביתם. סמר חטיב, בת 32. פדיה קדיס, בת 52, נרצחה על ידי ביתה ובן זוגה. סיפרש אינלם, בת 36, נרצחה על ידי בעלה. אופירה חיים, בת 56, נרצחה על ידי הגרוש שלה. רמסה מסלחם, בת 62. נורה אבוסלב, בת 36. עפף אלג'רג'אובי, בת 21. אמא שלי, היקרה שלי, בת 53, על ידי אבא שלי. אנגואץ' מלקמו, שנרצחה ימים ספורים אחרי אמא של אליזה, של אורטל, בת 36. אמן על פזרת, בת 43, נורתה למוות בכניסה לבית שלה. אני רוצה להוסיף בקשר לרצח אנגואץ' מלקומו, נרצחה מנשק של שוטר, ובימינו מקודמת וכבר בעצם נכנסה לתוקף רפורמה המסוכנת ביותר של המשרד לביטחון פנים לחלוקת נשק לגברים ששרתו בצבא, ואנחנו רואים בזה סיכון מאוד מאוד גבוה לחיי נשים.